ח' עמוד ב', שורה חמישית מלמטה, ורבי עקיבא בסוף השורה. נויח, דף נון ח' עמוד ב', שורה חמישית מלמטה, ורבי עקיבא. אנחנו עסוקים עוד פעם, איפה אנחנו אוחזים ביום כיפור? אנחנו נמצאים עכשיו בשלב שהכהן הגדול מזה ארבע הזעות על פינות, פינותיו של המזבח, הזוב, מזבח הפנימי שנמצא בהיכל. מה הספיק כבר לעשות מעבודות יום כיפור? חוץ מעבודות שהוא שחט את התמיד, הקטיר את הקטורת הרגילה בהיכל, מה הוא עוד הספיק לעשות? הוא מתוודע על הפר שלו, הוא מגריל על שני השעירים, שוב מתוודע, שוחט, מקבל את הדם, ואז אדם בהמתנה מקטיר את הקטורת, זה כולל גחלים, קטורת, חפינה, נכנס לקודש הקודשים, מקטיר את הקטורת. כשהוא גומר להקטיר את הקטורת, הוא רץ ולוקח את הדם של הפר שממתין לו, מזה אותו בקודש הקודשים, אחס למעלה, שבע למטו, רץ, שוחט את השעיר, מזה דמו בקודש הקודשים, אחת למטה, אחת למעלה ושבע למטה, יוצא החוצה להיכל, מזה כנגד הפרוכת, מדם הפר, אחת למעלה שבע למטה, מדם השעיר, אחת למעלה שבע למטה. זהו, 32 הזעות מאחוריו, וכעת הוא ניגש אל המזבח להזות על פינותיו, על ארבע פינות של המזבח, כל פינה הזעה אחת. כבר ראינו במשנה שהזעות על המזבח זה לא דומה להזעות על הפרוכת, זה לא לשון זריקה, זריקת הנוזל, מה שנקרא הזעה, אלא הכוונה היא לשון ניגוב הנוזל, משיכתה של האצבע שיש עליה את הדם על פינת המזבח. זה נקרא הזעה לענייננו. אז פה אנחנו אוחזים, הכהן הגדול, אחרי שהוא נכנס לקודש הקודשים כבר שלוש פעמים, ראשונה לקטורת, שנייה לעשות דם פר, שלישית לעשות דם שעיר. שלושה פעמים כבר היה בקודש הקודשים, יצא החוצה. אני חוזר עוד פעם, מזה פעמיים על הפרוכת, אחד מדם הפר, אחד מדם השעיר. זאת אומרת, שמונה מדם הפר, שמונה מדם השעיר. וכעת הוא ניגש למזבח. הנדודים שעומדים לפנינו, מאיזה צד הוא מגיע למזבח? הוא מגיע למזבח בין הקיר הצפוני למזבח או בין הקיר הדרומי למזבח? התשובה לזה היא פשוטה. למאן דאמר שהיציאה מקודש הקודשים בצד דרום, אם יש שתי פרוכות, אז הכניסה לקודש הקודשים היא מצפון לכל העלמה. והסיבה היא שהכהן נכנס מצפון, כשהכהן נכנס לקודש הקודשים מצד צפון, אז כשהוא הולך אל הארון, אני רוצה שהשמאל יהיה לפרוכת והימין יהיה לארון. אז הכהן הגדול לקודש הקודשים הוא נכנס מצד צפון, פניו לדרום, הימין למערב, שימינו תהיה כנגד ההיכל, כנגד ארון הקודש, ארון הוידוס. אז זה ודאי שהכניסה לקודש הקודשים היא בצפון. אם יש שתי פרוכות, אז שיוצאים אל ההיכל יוצאים מדרום. אם יש פרוכת אחת, אז הכניסה והיציאה זה אותו פתח. לאחר שראינו שהוא עובר בין שתי הפרוכות, אם יש שתי פרוכות הוא עובר ביניהם, אז הכניסה לקודש הקודשים היא בצפון, הכניסה להיכל היא בדרום. אז דמנד אמר שיש שתי פרוכות, הוא נכנס לקודש הקודשים בצפון, הוא יוצא עובר בשתי הפרוכות ונכנס להיכל בדרום. אז למזבח הוא מגיע בצד דרום. מנד אמר שסובר שיהיה פרוכת אחד, אז הוא נכנס מהצפון, יוצא בצפון, מגיע למזבח בצד צפון. כאן המקום באמת להזכיר שבשגגה, כנראה שגגה, צוירו פה כל השולחנות בשורה אחת ממזרח למערב, וזה צריך לדעת שגם מי שסובר ששולחנות היו מזרח למערב, זה פסוק מפורש שחמש מימין וחמש משמאל. כל השאלה היא אם זה חמש מימין וחמש משמאל או חמש מימין וחמש משמאל. באמצע השולחן שעשה משה רבינו, חמש מימין וחמש משמאל, השאלה אם זה לאורך ההיכל או לרוחב ההיכל. אבל זה ודאי לנו שאין שורה של עשר שולחנות.
היה כזאת אבא מינה, אבל הגמרא דחתה אותה במנחות. אז זה סתם ציור שצריך לזכור אותו, שלא נכון. נחזור לענייננו. אנחנו נמצאים עכשיו בהיכל. כהן הגדול, רק הכהן הגדול, כי כל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר בקודש הצאתו. אסור להיות בהיכל בזמן שהכהן הגדול מכפר על כלל ישראל. הכהן הגדול נמצא עכשיו בהיכל, הוא הגיע למזבח, או מצד ימין או מצד שמאל. למדנו דבר נוסף, שהפינה הראשונה שהוא נפגש בה, בין אם זה הפינה הצפונית-מערבית, בין אם זה האדומית-מערבית, בין אם הוא בא מפה והוא נפגש בפינה הזאת ראשון, בין אם הוא בא מפה מדרום והוא נפגש בפינה הזאת מראשון, ברור לנו שבפינה הזאת הוא לא מתחיל לעזות. מדוע? כי כתוב ויוצא מלפני השם. הוא צריך לעבור את המזבח. כך הגמרא דרשה אתמול. אז ברור לנו שהכהן הגדול פה לא נעצר. הוא מגיע עם המזרוק, ולדעת משנתנו יש לו עכשיו מיכל ענק, שיש בו גם את דם הפר, גם את דם השעיר, פחות 43 טיפות. פחות, כמה אמרת? פחות 32 טיפות. פחות 32 טיפות. אז זה צריך להיות 25 ליטר, 35 ליטר. זה יותר גדול מדלי של שפונג'ה, מה שנקרא. זה מיכל כזה צריך להיות. זה ענק. הוא מחזיק את זה, הוא בא מכיוון הפרוכת שעומדת שם במערב, הוא מגיע למזבח, או בצד הזה, או בצד הזה, אבל פה הוא לא נעצר, הוא ממשיך עוד אמה אחת, כדי להגיע לפינה, לפינות המזרחיות שלו. אז או שהוא מגיע לפינה המזרחית, דרומית, או של המזרחית, צפונית. תלוי פשוט מאיזה צד הוא מגיע. והוא נעצר ומתחיל לעזות. אנחנו ראינו שאם למנדה אמר שהוא עוצר בצפון, אז הוא מתחיל פינה מזרחית צפונית, עובר, נשאר בצפון. צפון מערב, דרום מערב, דרום מזרח. סיבוב הזה, הפוך מסיבוב השעון, כיוון פתיחת הברז, נקרא בלשון הגמרא דרך ימין, כפי שכבר דובר. אז הוא עושה את הסיבוב דרך ימין, כל מצוין. אבל למנדה אמר שהוא מגיע לפינה הדרומית מזרחית, הוא עושה את הסיבוב דרך שמאל לכיוון סיבוב השעון, שנקרא בלשון הגמרא דרך שמאל, מכיוון שכך, שאלה היא למה, מדוע? ופה בדיוק פה אנחנו עוסקים. מה ההבדל? למה מנדה אמר שהוא מתחיל מהפינה הזאת, הוא עושה את הסיבוב דרך ימין? מה זה סיבוב? שהוא מזה על הקרן הזאת, אחר כך על הפינה הזאת, אחר כך על הפינה הזאת, אחר כך על הפינה הזאת. אבל אמן בר שמתחיל מהפינה הזאת, אז הוא עושה את הסיבוב לכיוון שמאל, כיוון השעון שנקרא בלשון הגמרא שמאל. למה? אז לגמרא יש שתי תירוצים, ככה ראינו אתמול. תירוץ אחד, שרב עקיבא הוא זה שסובר שיוצאים מהדרום, מגיעים לפינה הדרומית מזרחית, הוא בכלל לא סובר שיש עניין של ימין. לא, הוא לא סובר את הליאלפותה הזאת שיש עניין לסובב דרך ימין. לא מבואר למה. האלפותה הזאת נלמדת מכוח פסוק, שהפסוק הזה סופר דברים שנמצאים בארבע רוחות השמיים, והוא מזכיר לפי הסדר שיוצר את הסיבוב שאמרנו. הפוך מכיוון השעון. צורה שהצדדים שהפסוק מזכיר, הם יוצרים סיבוב ככה. מתחיל בצפון מזרח, צפון מערב, דרום לדרום מזרח. אז יוצא סיבוב ככה. אז רומי בר יחזקאל לקח מפה הנחיה, שכך באמת צריכים להתנהג בבית המקדש. זה צורת הכיוון הפעילות שפועלים במקדש, צריכים לפעול הפוך מכיוון השעון. זה נקרא ימין. ורב עקיבא לא מסכים עם ההלכה הזאת. לא מבואר פה מה הוא חלק, יש פה קר נרחב להגיד שאין מכך ראיה, או להגיד שימין זה הפוך, קר נרחב, אבל הוא לא סובר את הימין הזה. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, גם אם הוא סובר את הימין, הימין הזה נאמר בעזרה. אבל כשנמצאים בהיכל, הכל ימין. מבחינת זדונות נעשים כזכויות. הכל ימין. אולי אני לא מבין בעניין, אבל אין שמאל,
הגמרא אומרת לא ילפינן חוץ מפנים, מפנים, ככה הגמרא קוראת את זה. גם אם מצאת בפסוק הנחיה שהפעילות בעזרה תתבצע בכיוון הפוך מהסיבוב השעון, עדיין לא אומר שהפעילות שנעשית בהיכול גם צריכה לעשות בכיוון הזה. ממילא לכן רבי עקיבא עושה הפוך. פה אנחנו עוצרים, שואלת הגמרא, ופה אנחנו נכנסים למסלול נוסף של חידוש. אם רבי עקיבא סובר שאין הנחיה אם לעשות נגד סיבוב השעון או בעד סיבוב השעון או כמו סיבוב השעון, אז הוא היה צריך להשאיר לכהן הגדול את הבחירה. בשלימה מאן דאמר שסובר שיש הנחיה תמיד לעשות ככה, אז הוא אומר, אתה מתחיל מהפינה הזאת, צפון מזרח, תעבור לצפון מערב, תמשיך דרום מערב, תחזור לדרום מזרח, ועשית סיבוב כפי ההנחיה, סיבוב לימין. אבל רבי עקיבא שסובר שאין הנחיה. ולמה רבי עקיבא סובר שאין הנחיה לעשות את הסיבוב בכיוון הזה? שתית, או שהוא בכלל לא סוב, מכיר בהנחיה הזאת, או שפה בהיכל לא נאמרה הנחיה. אחת משתי הסיבות, או שהוא בכלל לא מכיר בהנחיה, או שאפילו מכיר בהנחיה זה רק בחיצון, בעזרה, בחצר, אבל בתוך הבניין אין הנחיה. אם ככה היה צריך רבי עקיבא להשאיר לכהן הגדול, מה זה? שבע, איך יעשה? איך שהוא רוצה? יכול לעשות באלכסון, יכול לעשות ימין, יכול לעשות שמאל, מה אכפת לנו? אין הנחיה, אין הנחיה, יעשה מה רוצה. כאן אנחנו אורזים התחילה, גמרא דף נון חת עמוד ב... דף נון חת עמוד ב, חמש שורות מלמטה, ורבי עקיבא. רבי עקיבא שראינו שתי הסברים שבהיכל ודאי לא נוהג דרך ימין, אז נעיד לא יוליף פנים מחוץ, אבל שייתן רשות, ייתן לכהן הגדול לעשות מה הוא רוצה. איבוי, אם הכהן הגדול רוצה הוכי נביד, ואיבוי הוכי נביד. למה רבי עקיבא נתן לו הנחיה הפוכה? תעשה דווקא הפוך, למה? אומר לך רבי עקיבא, אומר לך רבי עקיבא, מדינה עיקר הדין, באו קרן דפוגה ברישה, באו עובד ברישה. בעצם הכהן הגדול שהוא לוקח את המזרק הענק הזה, את המיכל הזה, ג'ריקן גדול, הוא לוקח את הג'ריקן הזה והולך לעזות על המזבח. אתה פוגש בפינה הזאת, זה הפינה הדרומית מערבית לפי רבי עקיבא, אתה פוגש בה, תעשה מצוות הזעה, יש לפניך מצווה, אמר יש לקיש, אין מעבירים על המצוות, הגעת פה תעשה מצווה, מה אתה ממשיך הלאה? אלא מה? ומה אלו יוביד? למה הוא לא עושה בפינה הזאת משום תכתיביות של המזבח ודורשים מזה עד לנופק מכול המזבח? אז הוא צריך להגיע לפה, הוא מגיע לפה, אז הוא חייב להתחיל מפה, כי זה עכשיו אין מעבירים על המצוות. אבל הוא חוזר לאותה פינה שהוא כבר נתחייב בה והעביר עליה מכוח ההכרח. אז הקיבון דיוב באו קרן, מיד, מי הקיבון? זה אחרי שהוא נתן בקרן הפינה הדרומית מזרחית, הוד הרוסי לו קרן דיס חייב, היא חייב למיטה ברישה. אז הוא מיד חוזר לקרן הזו שהוא פגש אותה מקודם, ממילא הוא חייב לעבור לפה, הוא חייב לעבור לפה, הוא משלים את הסיבוב בהפוך. לא התחבר לי כל כך עם לפי התירוץ הזה. אחרי שתירצנו את התירוץ הזה, אז אולי רבי עקיבא מודה בימין, רק הדינים האלו גוברים על ימין. ככה למדנו בעבר שהחשבון הזה של רבי עקיבא, הלכות, ההלכות הן מעבירים על המצוות, הן גוברות על הדין לעשות דרך ימין. ייתכן שלפי ההסבר הזה כרגע רבי עקיבא מודה שיש ימין, רק ההלכה זו גוברת על הימין. אז למען דאמר של צפון אין לו בעיה, כי ההלכה שאין מעבירים על המצוות מחזירה אותו לכיוון ימין. התחיל פה ועובר לפה, ממשיך פה, זה כיוון ימין. אפי רבי עקיבא שההלכה אין מעבירים על המצוות גוברת על ימין, היא הפוך מהימין. אז ייתכן שגם אם רבי עקיבא היה מודה שיש ימין, אבל ההלכה זו גוברת.
אם מישהו שם אומר משהו, תודיעו לי. אני לא יודע, אז אני מתחבט. אני בעיה פשוט לי, בהתחלה היה לי פשוט שרב עקיבא סובר, לפי המהלך הזה בגמרא, רב עקיבא סובר, שאין מעבירים על המצוות, יצר כיוון הפוך מהימין, כי זה גובר על הימין. אבל עכשיו אני לא בטוח. משמע בגמרא שנשארים בכך שרב עקיבא לא סובר ימין, אבל יש לו הסברים למה דווקא ככה. אז אם הגמרא לא חזרה בה, פשוט יש לי פה הנפקימין הגדולה לדינה. אם אין מעבירים על המצוות גובר על ימין או לא. אם נגיד שהגמרא חזרה בה ואומרת שאין מעבירים על המצוות גובר על הימין, נדע שרב עקיבא סובר ימין ואין מעבירים על המצוות גובר על ימין. אבל אם נגיד שהגמרא השאירה את התירוץ הזה, אם התירוץ הקודם שרב עקיבא לא סובר ימין, לכל השאלה למה רב עקיבא בחר את הצד הזה ולא את הצד השני בגלל אין מעבירים על המצוות, אז יצא הלכה הפוכה שבעצם ימין גובר על אין מעבירים על המצוות. כי אם אין מהמצוות, אין מעבירים על המצוות גובר על הימין, אז הגמרא הייתה צריכה לחזור בה. עכשיו ההיגיון אומר, נראה לי שאין מעבירים על המצוות גובר על ימין, ככה נראה לי. אז לכן אני אומר שהגמרא חזרה בה, אבל להיות שאין סימן, אין לי ראיה בגמרא שהגמרא חזרה בה, אז אני אומר שאם הגמרא לא חזרה בה, אז יהיה ראה הפוכה שימין גובר על אין מעבירים על המצוות. זה בקצרה, אם יש מישהו מידע בעניין בשם גורמים מוסמכים, אשמח לשמוע. דף נ"ט עמוד א', והבייתם, אומרת הגמרא, ייתכן שאנחנו נסבור ימין, נסבור ימין, אבל תלוי מה. אי סביר לו נקופה ברגל, אם הכהן הגדול צריך לעשות סיבוב מסביב למזבח הזהב, לכולם אלו פליגד אלפינים פנים מחוץ. אז ודאי שהיינו אומרים ימין, אבל ואוכה באוקו מיפליגי, כאן מדובר מר סבר הקפה ביד ומר סבר הקפה ברגל. אם רב עקיבא היה סובר שהכהן הגדול צריך לסובב, צא לי חוץ למזבח ותתחיל להסתובב, אז היה מודה שעושים את הסיבובים מימין. אבל להיות שרב עקיבא סבר שהכהן הגדול, התורה אמרה לו תצא מחוץ למזבח, אז הוא לא מסתובב מסביב למזבח, הוא עומד במקומו ומשם. כל המזבח, אתמול אמרנו מידותיו של המזבח, המעלמה. המעלמה, אז הכהן יכול לעשות ככה, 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 ככה. מגיע להכל, לא צריך לעשות סיבוב. ויש כך מילתא בתימא, שהתורה אמרה לה, ויצא. אם הוא יצא, אז הוא צריך להיות כל... יש מקום גדול להבין שצריך להיות כל הזמן בחוץ. מה... סתם, לפי המנדמר שמקיפים ברגל, אז הכהן הגדול צריך לצאת ואז להתחיל את הסיבוב ברגל וחוזר פנימה. אז קצת היה מקום להגיד שבקוצר דעתנו אנחנו יותר מבינים את הדרך הזו. אז אומרת הגמרא ככה, היא סבירה לא נמרה מהכיבה היה סובר שהקפה ברגל דיקולה אלמלי פליגידי אלפינים פנים מחוץ ואוכל בקום מפליגי מר סבר הקפה ביד. אבא קיבה סבר הקפה ביד, אם יש הקפה ביד סובר אבא קיבה ההלכות של ימין הם דווקא בצעידה, אמר סבר הקפה ברגל. אם אנחנו רוצים לחשוב למה שדווקא הקפה בימין תהיה ברגל, למה הקפה בשמאל לא, פה יש מקום גדול להיזכר למה עושים דרך ימין? למה קוראים לסיבוב הפוך מהשעון דרך ימין? אז אנחנו הסברנו שהמקור לכך מתחיל במזבח, שהכהן פנה אל המזבח, והוא מסתובב מסביב למזבח לעבוד. אז בצורה כזאת היא, שהפנים שלו מול המזבח, והוא מסתובב הפוך בכיוון השעון, אז ימין מקדימה אותו כל הזמן. לכן אנחנו קוראים לסיבוב הזה דרך ימין. הוא עומד ככה. הכהן הגדול בא למזבח, מגיע מצד דרום. פנים שלו למזבח. שהוא רוצה לעבוד פה, הוא משאיר את הפנים אל מול המזבח. אז ממילא הוא סובב על הצד ימין, הוא ממשיר את הפנים שלו מול המזבח, מסתובב לפה, שוב ימין מוביל אותו. זה הכל שייך טוב דווקא, זה הכל דווקא ברגליים, שכך עושה את הסיבוב. אבל כשהוא עושה את הסיבוב ידני, מה שייך? הוא בן כובד עם יד ימין. אז פה להגיד ש... פה יש מקום להגיד שלא קשור לאיזה צד ימין שתזיז, זה צד ימין, זה צד ימין. אולי הפוך, אולי דווקא הצד הזה הוא לאל ימין, זה אל ימין, זה אל שמאל. אז לכן אומרת הגמרא, רב עקיבא סבר שהקפה ביד, הקפה ביד לא מצריכה ימין. ריבה איתם, אומרת הגמרא, דכולה על מהקפה ביד
ייתכן שגם רבי יוסי מודה שהקפה ביד וכל בקום מפלגים מסבר לפני עד מרגע מסבר לפני נן. אז הגמרא רוצה להגיד דבר והדבר הזה נדחה. הגמרא רוצה להגיד שגם אם נגיד הקפה ביד, עד עכשיו חשבנו שכולי אלמה עם הקפה ביד, אז לא צריך ימין. כל העניין של ימין הוא דווקא בהקפה ברגל. כך הגמרא רצתה להגיד עד עכשיו. עכשיו הגמרא רוצה להגיד שגם אם יש דין הקפה ביד, ייתכן שצריך ימין. אבל הגמרא מתחרטת מזה. אז בואו נראה קודם. ביתם כולי אלמה הקפה ביד. גם מי שחולק על רבי עקיבא צריך הקפה ביד. לא יכול בוקו מפליגה. זה גוף המחלוקת. מר סבר ילפינן יד מרגל. מי שחולק על רבי עקיבא סובר שכמו שברגל צריך הקפה בימין, אז גם ביד צריך הקפה בימין. אבל מר סבר ומר סבר. רבי עקיבא סבר של ילפינן. התירוץ הזה נדחה כי הגמרא תוכיח שלפי רבי יוסי הגלילי לא עושים הקפה ביד. וסבר רבי יוסי הגלילי הקפה ביד בו מהום. הרי המשנה שלנו היא כמו רבי יוסי, כי המשנה שלנו מתחילה בצד צפון, ובא רב לזר בסיפה וחולק ואומר במקומו היה עומד. אז ועומד אקטוני סיפה מזה שכתוב בסיפה, רב לזר אומר במקומו היה עומד ומחטא. מכלל מזה אנחנו מבינים שתנקמה שזה רבי יוסי לא סביר אליי, הוא לא סובר שבמקומו, אלא הוא אומר סיבוב. אלא חברת הקדש אני נמי קורא שמה? אם עושים סיבוב לכולי אלמה בימין, אם עושים ביד לכולי אלמה אין עניין של ימין, ממילא נשאר העניין של מעבירים על המצוות. עוד אפשרות אחד אומרת הגמרא ויבאי תאימה ואוקו מפלגי מר סבר סובב דמזבח פנימי כי סובב דמזבח חיצוין. יש הלכה איך מקיפים מזבח. אחרי שהגענו למסקנה איך מקיפים מזבח החיצון, הלכה זו מעותקת למזבח פנימי. למדנו בתורה איך מקיפים מזבח. איזה צד הולכים לקיף מזבח? מקיפים מזבח החיצון ככה, הפוך מסיבוב השעון. אז גם מזבח הפנימי מקיפים ככה. ילפינן פנימי מחיצוין. הסביב דה מזבח, סוביב של מזבח פנימי כסוביב דה מזבח חיצוין. אבל מר סבר כולי מזבח פנימי במקום חד הקרן דה מזבח חיצוין כוי. לא שייך לסובב מזבח שכל כולו בגודל של פינה אחת של המזבח החיצון. בח החיצון היה לו ארבע פינות, ארבע קרנות, ארבע ריבועים על גגו, שכל ריבוע היה עמה על עמה. זה כל השטח של מזבח הזהב, מזבח הפנימי. אז לא שייך בזה לקרוא לזה הקפה. שם היה להקיף, היה הקופי. פה אין לו להקיף. היום אומרת הגמרא תניא אומר רבי שמואל, אומר רבי שמואל, שני כהנים גדולים נשתיירו במקדוש ממקדוש ראשון. שני כהנים גדולים נשתיירו במקדוש שני. שני כהנים גדולים נשתיירו, זה אומר ביודי כאפתי, וזה אומר ברמגלי כאפתי. אם נשתיירו אז איך החליפו לחדש? אז או שאחד היה ממלא מקום, או שהם קנו את זה בכסף, וכסף היה לו רק בשביל שנה אחת, לא בשביל שנה שנייה. בכל אופן היה לנו שני כהנים שנשארו בשטח, וכל אחד אומר עשיתי משהו אחר. זה נותן טעם לדבריו, וזה נותן טעם לדבריו, זה נותן טעם לדבריו סביב זה מזבח פנימי, כי סביב זה מזבח החיצון. זה אמרתי שהוא ממלא מקום. אבל אז הייתי מתחשב בדעה של ממלא מקום בפחות חשיבות. וזה נותן דם לדבריו, כולם מזבח פנים במקום אחד הקרן דחיצון קוי. זהו, שיש לנו סיפור. מה אחד אומר ככה, אחד אומר ככה. שואל התוספות ישנים, הרי יש לנו כלל שמי מוישה רבינו עד שמת יוסף בן יועזר לא הייתה מחלוקת בישראל. מי שאומר פרקי אבות יודע, מחלוקת הראשונה הייתה סומכים או לא סומכים. יוסף בן יועזר אמר ככה, הנשיא אמר ככה, בית דין חלק, חלקו ביניהם. זה המחלוקת של הזוגויס,
הנשיא ואב בית דין היו חולקים בנושא של השמיכה במשך דורות. חלוקת ראשונה בישראל, זה היה בסוף בית שני, לקראת סוף בית שני, מאה שנה האחרונות, יותר ממאה שנה האחרונות, ב-200 שנה, אז הוא קורא לזה סוף בית שני. הלל היה 100, זה פה לפניו כמה דורות. פה אתה רואה מחלוקת בבית ראשון, אז באמת הגאון מבין למחק את המילה בית ראשון. צילנות תלמידיו, היין תסת שנים, מחק בית ראשון, הכל משוחרר. זה הסיפור היה בבית שני, תקופת התנאים הייתה בסי פריחרתה אחרי חורבן הבית. אז רבי יוחנן בן זכאי, רבון גמליאל דיבנה, היה רשות מהשלטון עד חורבן הבית, המלחמות. אחר כך היה שלטון, רשות מהשלטון לפתוח את הישיבה של רבון גמליאל ביבנה. הרוימי שהחריב את בית המקדש נתן רשות לשיר את הישיבה, כמו שכתוב במדרש תנחומא בפרשת נוח, שמעולם לא פסקו שתי ישיבות מאבותינו, כל מצב שלא שלט בהם לא מלחמה ולא שום דבר לא. כשקרה את הנס המופלא הזה 60-70 שנה בישיבת מיר, שלטון הכיבוש היפני נתן מחסה לישיבה שלמה, אז אמר המשגיח רב חצקי לוינשטיין שהיה שם המשגיח, הוא אמר, הקריא את המדרש הזה ששתי ישיבות מעולם לא שללה בהם לא חרב ולא שבי ולא שום דבר. הוא אמר, מי השני אני לא יודע, אבל אחד אני מגיר, אחד אני יודע. בכל אופן, אומר, אז לפי הגוין אין בעיה, מדובר פה שתי כהנים גדולים שהשתררו בתקופת רב עקיבא אחרי בית שני, אחרי רבון גמליאל, אחרי רבי יוחנן זכאי, אחד יד ככה, אחד ככה. זה כבר היה תקופה שהיה הרבה מחלוקות, כי כמה שהתחיל יותר צרות של שיבוד היה יותר מחלוקות. אבל התוספות ישנים שואל את השאלה הזאת, הוא אומר, שלא היה הכרח, אבל יכלו לעשות ככה, לעשות ככה, לא נקבע בזה הלכה, באמת לא נקבע הלכה, היה טעם לעשות ככה והיה טעם לעשות ככה, היה אפשר לעשות ככה, אפשר לעשות ככה, כל אחד עשה לפי שהטעם שמצא חן בעיניו. לא שינה, זה לא משנה. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא הבנתי מה לא הבנת. אחרון על מה? אין דין ימין, אין דין ימין, אין דין להקיף ברגל. יש מחלוקת, הוא עמד במקומו, לא עמד במקומו. הגאון מבין למוחק את המילים והבית אימה, כי לפי הפירוש של רש"י שזה הסבר למה אין הקפה ברגל, זה אתה מתכוון, זה מסביר את התירוץ הקודם למה אין הקפה ברגל, כי לא לומדים סביב את המזבח החיצון, לא לומדים את הסביב של מזבח הפנים במזבח החיצון, זה הסבר. אבל אפשר לומר שזה סגנון אחר, שזה עוד הסבר שיש פה מחלוקת נוספת. רב אלעזר אומר במקומו היה עומד ומחטא. מסניסין מה אני אומר את הגמרא? המישה שלנו כמו מי הולכת רבי יהודה דתניא. יש מחלוקת תנאים מה חלקו רב אלעזר ורבי יוסי במשנה. רב אלעזר ותנא קמא במשנה. המשנה שלנו היא כמו תנא רבי יהודה.
רבי מאיר אומר, רב לזר אימר, במקומו עומד ומחטא, ועל כולן היה נותן מלמעלה, ממעלה למטה, חוץ מאותה שבעל אחסון שנותן ממטה ללמעלה. כך רבי מאיר אומר. תסתכלו במשנה, תראו שרב לזר לא אומר ככה. רבי מאיר אומר, אבל רבי יהודה אומר, רב לזר אומר, במקומו עומד ומחטא, על כולנו נותן מלמטה ללמעלה, כמו שכתוב במשנה, חוץ מזו שהייתה לפניו, ממש שנותן ממעלה למטה, כי איך ידולנית וסן לא התרטבו, לא התלחלחו מני בגדיו. אז במשנה שלנו באמת היה כתוב, שאת כל, את כל הרחוקים הוא יכול לעשות מלמטה ללמעלה, כדי שאם הוא יעשה ככה, חוץ מהקרוב אליו, שהוא לא יכול לעשות ככה, אז הוא צריך לעשות ככה. וזה כפי שרבי רבי יהודה הביא דעתו של רבי אליעזר. אבל רבי מאיר העמיד את זה. רבי מאיר אמר סברה אחרת. הוא אומר ככה, את כולם הוא עושה מלמעלה למטה, מלמעלה למטה. הוא יכול לעשות. חוץ מו, לא חוששים שיתלכלך הבגדים. יעשה מהר, לא יתלכלך. כמה זמן זה לוקח? כמה מהירות הנפילה של אדם? כל הגדול יהיה יותר זריז, לא יקרה שום דבר. אבל את האחרון הוא צריך להתכופף. אז אם הוא צריך להתכופף ולעשות, הוא צריך להיות מכופף הרבה זמן. אבל אם הוא מתחיל מלמטה, הוא יכול מיד להתחיל למשוך את עצמו למעלה. אז מבחינת יכולת הכיפוף, הרבה יותר נוח לו שהוא מתחיל מהסוף ומיד מזדקף, מאשר מתחיל מלמעלה וצריך למשוך את עצמו, כאילו להיות מותק שכוחו נותק כלפי מטה. יותר קשה מאשר שהוא עשה כיפוף עד איפה שהוא מגיע, ואז הוא עולה בבת אחד למעלה. איך התלכלך לך בגדים? ממה? הוא ייזהר שלא יתלכלך. אומרת הגמרא, על היזה ממנו על טהרו של מזבח, מה יטהרו? רבו יסי, גמרנו את השבע הזעות על הקרנות? אנחנו, יש לנו מידע מבית המקדש שכהן גדול אחד היה עושה מהצד הזה, כהן גדול אחר היה עושה מהצד השני. גמרנו. זאת אומרת, או כהן אחד מקיף ברגל, כהן אחד מקיף ביד. יש לנו מידע מבית המקדש. הלכה למעשה אנחנו לא הגענו לסיכום בעניין. אבל אנחנו עכשיו עוברים לעשות את השבע הזעות האחרונות. כבר איזנו 32 ועוד 4, 36 הזעות. ועוד שבע, הוא מגיע ל-43. כפי מתן המשנתנו, שמזים ארבע הזעות מתוך מזרק מעורבב. שמעורבב פה דם הפר ודם הצעיר. מה זה טהרו של מזבח? מה היא טהרו? אמר רבי ברב שלה פלגי דמזבח, חצי. כדאמרין שתואר טהרו ופלגי דיימש. אנשים אומרים שטהר טהרה, זה כוונה חצי היום. השמש מהירה, בסיעוזה. זה מחצית היום. אז הוא צריך לעזות על אמצע המזבח. באמצע גובה כותלו, אומר רשי. לשון מחצית. מייתי ושואל את הגמרא, כתוב בברייתא, כשהוא מזה אינו מזה לא על גבי האפר ולא על גבי הגחלים, אלא חוטא גחלים מילח ואילח ומזה. צריך שאדם ייגע במזבח. על המזבח הזה כבר יש גחלים ואפר של הקטורת שהוא הכתיר בבוקר, מחציתה בבוקר. עבודת היום הרגילה, לא קשור לעבודת יום הכיפורים. על המזבח הפנימי יש כבר את הקטורת שהוא הכתיר מחציתה בבוקר, אז יש לו שם עודף פסולת, כאילו שאריות של גחלים ואפר. אז אם הוא יעזב ואדם ייפול על זה, לא טוב. צריך ליפול אדם על המזבח עצמו. מה הוא עושה? מנקה. אם הוא מנקה, אז בטח שלא מדברים פה על אמצע גובה הקיר. אלא מרב ברב שילה, איזה גמרה מתקנת ואומרת שהמידע שאמרנו הוא לא נכון. רב בר שילה אמר על גילוי עוד המזבח, על גג המזבח, כדכתיב, וחצם השמיים לא תויר, וחצם השמיים לא תויר. תואר של מזבח, הכוונה מגולה. שמיים טהורים מעננים, נקיים. טהור זה לשון נקיות. תיארנו את השטח, כך אומרים בשפה. מה זה תיארנו את השטח?
ניקינו. מה זה קשור לטהרה? לשון מושאל. יש הרבה מילים של לקחו אותם לדברים אחרים, אבל זה כבר מקור בגמורה. בתוירו, כעצם השמיים לתויר, נקי, שמיים נקיים נקראים שמיים טהורים. אף על פי שבמידות שהברייתא, שפינחס בן יאיר, אז כתוב יש נקיות ויש טהרה, הטהרה והנקיות במידות, במעלות, הם נפרדים זה מזה, אבל הלשון טויר, לשון נקיות. עכשיו אנחנו מגיעים לדיון נוסף, שאותו דיון קודם, איזה צד של המזבח הוא מזה את הפי, לא על מרכז הגג, לא על אמצע הגג אלא בצד. תני חנניה אומר בצד צפוני הוא נותן, רבי יוסי אומר בצד דרומי הוא נותן, מקום יפה גם עכשיו הפיתחה בדורם קוי, מעכשיו הפיתחה בצופן קוי. וזה כולן במי היכון דגמר מתונו דקרנו אותו סמיו ועל גגו. מתי הוא אומר קרוב ותיארו וקידשו, מקום שקידשו שם תיארו, קידשו בקרנותיו, תיארו בעזעותיו. מהו קידשו בקרנותיו? בזה שהוא יזע. אז למה זה נקרא קידשו, זה נקרא תארו? לא יודע, אין לי מושג. אבל בכל אופן, אז מה יצא בו נפן? לפי רבי יוסי שמתחיל פה, הוא גומר פה, אז פה הוא מזה, בדרום. אם הוא מתחיל בצפון, אז הוא מזה בדרום. לפי מה דאמר, לפי רבי עקיבא שהוא מתחיל בדרום, אז איפה הוא מזה? בצד צפונו של המזבח, למה? הוא הלך, הוא התחיל פה בצד הזה, דרום, דרום, צפון, צפון, פה הוא עצר, פה הוא מזה. ככה מציירים את זה? לא ציור, עשו בשכל. אפשר להבין לבד. אז צריך אבל להפוך, תשימו לב. עד עכשיו שדיברנו מאיזה צד מתחילים לעזות על הקרנות, אמרנו מי שאומר צפון מתחיל מצפון, מי שאומר דרום מתחיל מדרום. כשאנחנו מדברים עכשיו על איזה צד בגג המזבח הטיפות נופלות, אז מי שאמר דרום אומר צפון, ומי שאמר צפון אומר דרום, בגלל שכשהוא גומר את הסיבוב הוא נמצא שם. עכשיו זה לאו דווקא אימצאות פיזית, למד אמר שהקפה ברגל, אז אימצאות מציאות פיזית, שם הוא נמצא באמת. הוא היה פה ועכשיו הוא עומד פה, הוא עושה סיבוב. אבל גם למד אמר הקפה ביד, היות שלומדים איזה קידשו ותיארו, שבאותו מקום שם שהוא גומר, לשם הוא צריך לעזות. שרי האדם היה שופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון. למה מזבח, למה יסוד מערבי? דום הקרוב את כל אדם הפר ישפוך. תורה אמרה יש מצווה לשפוך חינופיק, שהוא יוצא בה, הוא פוגע ברשע. מיד שהוא פוגע ביסוד, הוא פוגע, הוא יוצא מההיכל, הוא יוצא מהבניין, אז הוא מגיע לצד המערבי של המזבח, אז הוא מקיים את המצווה ברגע שהוא יכול. בעל של מזבח החיצון שופך סוד רומי. תונו רבונו, יסוד המזבח זה יסוד הדרומית. כתוב שם שבחטוס חיצוינו גם כתוב ואת כל דמה ישפוך על יסוד המזבח. לאיזה יסוד מזבח אנחנו מתכוונים? דרום. למה דרום? אתה אומר יסוד דרומית או אינו אלא יסוד מערבית. אמרת ילמד ירידתו מן הכבש ליציאתו מן ההיכל. למה ביציאתו מן ההיכל אמרת לו לשפוך את זה למערבי? למה שם הוא פוגש אותו, כי זה פוגש ראשון? מה יציאתו מן ההיכל בסמוך לו? ואיזה זה יסוד מערבי? אף ירידתו מן הכבש. שגם הגדול, שהכהן שמקריב חטוס, מזה על ארבע קרנות המזבח, אוי לו, מזבח החיצון. אז הוא עושה סיבוב בכבש, דרך ימין, הוא גומר פה, בצד הזה, בפינה דרומית, מערבית, הוא יורד מהכבש שנמצא בדרום, יורד, יש לו איזה כבש קטן שהוא יורד איתו, אז הוא מגיע לצד דרום של המזבח. הוא ניגש ליסוד, אז הוא מגיע, דבר ראשון הוא פוגש את היסוד הדרומי.
מי שיורד מהכבש שנמצא בדרום, אז הוא פוגש את היסוד הדרומי ראשון, ילמד ירידתו מן הכבש ליציאתו מן ההיכל, כמו שיציאתו מן ההיכל אמרת מערבי, כי זה הראשון, כך גם ירידתו מן הכבש, הראשון שהוא פוגש זה דרום. אף ירידתו מן הכבש בסמוך לו, ואיזה זה? זה יסוד דרומי. ואיזה? זה יסוד דרומי. תני רבי שמעון אומר, זה וזה יסוד מערבי, ורבי שמעון בן יוחאי אומר, זה וזה יסוד דרומי. אז בשלם רבי שמעון כסבר ילמד סתום מפורש. שם כתוב שהוא שופך את כל אדם יסוד, ישפוך על יסוד המזבח. אז כמו שאנחנו אומרים, ילמד בחיצונית, ילמד מהפנימית. בפנימית כתוב יסוד המזבח אשר פתח אוהל מועד, היסוד שקרוב לפתח זה מערבית. אז ילמד חיצוני, מזבח החיצון שכתוב ביסוד, ילמד מפורש מזבח, ממה שכתוב בחטאות הפנימיות. כמו שחטאות הפנימיות עושים במערבי, אז גם פה גם החיצון עושים במערבי, שופכים למערבי. אלא רבי שמעון בן יוחאי, מה הייתה אימא? המערבה שכזבה פתחה בדרום כוי, פתחה בדרום כוי. רבי שמעון בן יוחאי הוא סובר שהכהן הגדול יוצא מקודש הקודשים, יוצא מההיכל, הוא יוצא בצד דרום של הפתח, ומילא הוא נפגש ביסוד הדרומי. דווקא מילים האלו מתאימות לציור שציירו במאורות, שאנחנו אמרנו שכל הדיון של יסוד דרומי, יסוד מערבי, לא מתאים להם, לא מתאים לציור, אבל הקטע הזה, השורה הזאת בגמרא כן מתאימה. לפי רבי שמעון בן יוחאי, מה הוא אומר? הוא יוצא מצד דרום של ההיכל, נו אז מה יש? למה שלא ישים את זה על יסוד מערבי? הרי הוא, איך שלא יהיה, הוא חולף על פני המערבי. אבל אם נגיד שהיסוד הדרומי הוא בפס ישר עם היסוד מערבי, הוא רק דרומית יותר ממה שנקרא יסוד מערבי שמול הפתח, הוא יותר דרומי, לא? אבל לנקב, אז פשוט הוא יוצא לנקב הזה. אבל אם זה מקופף, דיינו שיש יסוד דרומי ממש, אז מה אכפת לי מאיזה צד הוא יוצא? אבל אתה קודם כל המערבי לפניך. רק אם נגיד שפי רבי שמעון בן יוחאי הוא בכלל לא יוצא מול המזבח, הוא לא יוצא מול היסוד המערבי, הוא יוצא מול הכבש, ואז אתה יכול להגיד שהוא לא נפגש בך היסוד המערבי, הוא נפגש ביסוד הדרומי. זה לא הכרעה. אז מי חולק בעניין? שימו לב, שתי תנועים, רבי שמואל ורבי שמעון בן יוחאי. תון לדבי רבי שמואל, הברייתא של ישיבת רבי שמואל בדבי רבי שמעון בן יוחאי, בישיבת רבי שמעון בן יוחאי הביאו את הברייתא של רבי ישמעאל, זה וזה יסוד דרומית. דהיינו שישיבת רבי שמעון בן יוחאי אמרו שגם רבי שמואל אומר כמותם. סימניך שתזכור מי יודע למי, משכו גברי לגברה. מי זה הגברי? בבית מדרשו של רבי שמעון בן יוחאי הם משכו אותו, תלמידי רבי שמעון אמרו שרבי שמואל אומר כמותם. הם הרבים, רבים מול אחד, מי נצח? הרבים. אז תלמידי ישיבת רבי שמעון הם אלו שמשכו את רבי ישמעאל אליו. התוספות פה עומד כבר בריחות, אולי תלמידי רבי ישמעאל משכו את רבי שמעון בן יוחאי. אלא מה נגיד? שזה אנחנו יודעים שהסיפור הזה היה בישיבתו של רבי שמעון בן יוחאי. השאלה מי יודע למי? אז הם הרבים. טוב, תוספות שואל שזה היה ידוע, תוספות אומר תירוץ כזה, שזה היה ידוע שרבי שמעון נאריך ימים אחר רבי ישמעאל. ישמעאל היה בדורו של רבי עקיבא, רבי שמעון בן יוחאי היה תלמיד של רבי עקיבא. אז ממילא תלמידי רבי ישמעאל, כשנסגרה, כשנפטר רבי ישמעאל, תלמידי רבי ישמעאל נמשכו ללמוד לפניו אחר פטירת רבם. כל ישיבת רבי ישמעאל עברה לרבי שמעון, ואוכא דמילתא הוא שכל הנמשך אחר חברו לביתו, בין שהם רבים בין שהוא יחיד, יש לו לומר כדברי מישהו נמשך אצלו. אז יש על זה איזו אמירת כנף מאחד מצדיקי הדור, שאומר כשהוא בא להגיד מוסר אז הוא הולך לפלוני הביתה. למה? אז הוא מארח אותי,
הוא חייב לכבד אותי. כשהוא בא אליי אני צריך לכבד אותו, מה אני יכול להגיד לו מוסר? תן לו אוכל, מה אתה אומר לו מוסר? כשאני בא אליו הוא צריך לכבד אותי, אז אני אומר לו מוסר. אבל זה אמרת כנף שאמר אותה אדם שהיה לו קהל, שהקהל היה קשור אליו. פה אתה אומר תספס הדרך כלל, בן אדם שבא למקום חדש אז הוא מזדהה, כך הרמב״ם אומר שדרך האדם להיות נמשך בדעתו אחרי אנשי מקומו. ולכן אם האדם רואה שאנשי מקומו הם רעים, אז הוא צריך לברוח למדברות, לא להתרגל להנהגה הזאת. אלו ואלו מתערבים בעמה ויוצאים ומועלים בהם. אמרנו שמועלים זה מדי רבנן, תון רבון ומועלים בדמים דברי רבי מאיר רבי שמעון דברי רבי מאיר ורבי שמעון, חכמים אומרים אין מעלים בהם. גם מי שאומר מועל וגם מי שאומר שלא מועל, עד כאן לא הפליג אלו מדי רבונן, אבל מדי רייסן מועלים בהם. מה זה משנה אם זה מדי רייסן מדי רבונן? קודם כל משנה מה האמת. דורייס או דרבונו, צריך לדעת מה השם אמר. דבר שני, יש קורבן כמו שאומר לנו. שלישי אומר רשי, אין חומש. אם זה דרבונו, רבונו רק חייבו אותך לפצות מה שנהנית. אבל חומש אתה פטור. עד כאן לא יפליגי למדי רבנון, אבל מדור רייטן מויאלדין בו. התוספות מסביר, אם מדור רייטה זה קדוש, אז לא היו מוכרים את זה לגנונים לזבל, לא היו פודים את זה, זה היה נשאר קדוש. מנוע נמילה, מאיפה אנחנו יודעים שדם אין בו מילה? שלוש פסוקים. פסוק אחד, אמרו ליאמר קורא לכם, שלכם יהיה כתוב כי אדם, כי נפש הבוסר באדום יבנין תטיב לכם על המזבח לכפר, אנחנו שישיכם כי אדום הוא בנפש יכפר. מה זה נתטיב לכם על המזבח? ואני נתטיב על המזבח, מה זה אני נתטיב לכם? אז אמר קורא לכם שלכם יהיה. פסוק מספר 2, ורבי דבי רבי שמעון טונה, דבי רבי שמעון טונה לכפר, לכפור נסעתי ולא למעילה. אדם הוא רק לכפור ולא למעילה. פסוק שלישי, ורבי חנון אמר, אומר קרו, א' קוף זה ראשי תיבות, אומר קרו, א' קוף, אומר קרו, הוא כי אדם הוא בנפש איך הפעיר, הוא לפני כפורו, כי ליחר כפורו, מה לאחר כפורו אין בו מילה, אף לפני כפורו אין בו מילה. אז יש לנו שלוש פסוקים, או מילכם, או מלכפר, או מי הוא. הכי בעייתי מכולם, זהו. מה הוא אומר? אחרי, זאת אומרת, לפני כמו אחרי, כמו שאחרי אין מילה, גם לפני אין מילה. שואלת הגמרא, ואם אל אחר כפרה כלפני כפרה, מה לפני כפרה יש בו מילה, אף לאחר כפרה יש בו מילה. הוא נגיד הפוך. אומרת הגמרא, אין לך דבר שנעשה מצוות יומו ילין בו. אין כזה דבר, עשית מה שהקדוש ברוך הוא אומר, גמרנו, נגמר התפקיד. שואלת הגמרא, ורתרומת הדשן כתוב ושמו אצל המזבח, תרומת הדשן שלוקחים בבוקר עבודה הראשונה שעושים במקדוש, לוקחים דשן שמים אותו על הרצפה, שם תהיה גניזתו, תאום גניזה, אם הוא תאום גניזה על מאסור בענה. אז רואים שאסור בענה, וכיוון דה בענה אסור משום קדושתו, אז מילה למעיז, ואם הוא אסור בענה אז יש בזה גם איסור מילה. אז מי שיקח את האפר הזה, מי שיקח את האפר הזה יהיה בו מעילה.
תורת הדשן, אפילו מה עשו? לקחו עצים, שמו על זה קורבנות, שרפו. גמרת לעשות מה שהקדוש ברוך הוא אומר? עוד לא, צריך לעשות תורת הדשן. עשיתי? כן. נו, עכשיו, עם האפר הזה שעשיתי, אני כבר אחרי הכל. היה צריך להיות מותר, אבל כתוב לא, כתוב ושמו. הגמרא לומדת שהוא טעון גניזה. למה טעון גניזה? אז אתה רואה שיש דבר שנעשה מצוותו, ויש בו מעילה. מי? מה? לא הבנתי. אדם, אדם. אדם היה כפרה, זרקו אותו למזבח, היה קורבן. אפשר עכשיו לקחת לשקוט אותו גינה? אמרנו, היה לך דבר שנעשה את מצוותו? תוספות שואלים שיש מקומות שרואים בתרומת הדשן לא מועלים, תוספות אומר יש דווקא במזבח החיצון. דישון של משאר המזבח של המנורה, של המזבח הפנימי, זה לא נאמר ככה. זה השאלה של הגמרא, אתה שואל, והרי תרומת הדשן, זה השאלה של הגמרא. תוספות מסביר את ההבדל, אני אומר בקצרה רק את הראשי פרקים, למה בדשן מזבח הפנימי מצאנו מעילה ואילו בדישון מזבח, סליחה, בדישון מזבח החיצון הגמרא אומרת שיש מעילה, בדישון מזבח הפנימי אין מעילה. אומר תוספות, כי מזבח החיצון צריכים לדשן אותו עם בגדי כהונה כמו שלמדנו לאל, ואילו דישון מזבח הפנימי לא חייבים בגדי כהונה. נכון, הוא ייכנס להיכל בלי בגדי כהונה? הוא יכול, הוא לא יעשה את זה. מוטוספות, לובשים את בגדי כהונה, אבל כתוב את זה דווקא על עבודה ממילס, זה עבודה חשובה וזה לא. זה בקצרה, נחזור לעניין שלנו. אנחנו אמרנו כלל שדבר שנעשה מצוותו אין בו מעילה, לכן דם לא יהיה בו מעילה. שאתה קבע תרומת הדשן נעשה מצוותו, עשינו כל מה שקדוש ברוך הוא אמר, שמנו ויש מעילה. עונה גמרא דף סמך עמוד א', משמדה ותרומת הדשן בגדי כהונה שני כתובים הבאים כאחד, כל שני כתובים הבאים כאחד הם מלמדים. היות שהתורה כתובה בקודים, בכללי דרש, שלא יש עשור מידי סתיר נדרשס בהם, ויש עוד הרבה מידות. הרעיון של המידות שכתוב פה, תדע שזה גם לשמה. בענייניו, קל וחומר, כל מיני צורות, כותבים פעם אחת, יודעים את זה לכל הפעמים. למה התורה אתה צריכה לכתוב עוד פעם? כדי להראות לך שמזה לא לומדים. כי אם היא לא הייתה, אם היו יכולים ללמוד ממנו, אז תורה לא הייתה כותבת פעם שנייה, והיית יודע את זה לפי כללי הדרש. רק מילת הדעת שבקל וחומר תרח וכתב לקרא, זה כן. אבל שאר הדברים, אם אפשר לדעת את זה במה מצינו והתורה כותבת את זה, סימן שאין פה במה מצינו. כי אחרת היית יודע את זה בלי לכתוב, על ידי במה מצינו. הכתיבה מוכיחה שאין במה מצינו, שפה אין דרש. אז תרומת הדשן כתוב שיש מעילה, זה בניגוד להיגיון. ההיגיון הפשוט התורני אומר לך דבר שנעשה מצוותו ויש בו מעילה. האם מצאת תרומת הדשן? מצאת את זה בפעמיים. אם מצאת את זה בפעמיים, סימן שבשאר המקומות זה אחרת. מה עם הפעמיים? תרומת הדשן הוא בגדי כהונה. בגדי כהונה, הבא בגדי לבן שכהן גדול ביום הכיפורים כתוב שהוא פושט אותם והיא ניחם שם. יש מאדם שסובר שהם טעונים גניזה שזור ליהנות מהם. אז יש לך שתי דברים שנעשה מצוותם אסורים בהנאה, שני כתובים כאחד אין מלמדים. ואת הגמרא, זה הכל למנדה אמר שבאמת אסור ליהנות מבגדי כהן גדול, או ניח לרבון אדם רבי ניח משום מלמד שטעונים גניזה. אלה רבי דויסידו אמר, בגדי כהונה ראויים הן לכהן לדיוט, ומה שכתוב והניחם שם, הכוונה שהכהן הגדול לא ישתמש בזה שנה הבאה ביום כיפור, אבל כהן לדיוט יכול ללבוש את הבגדים ולהשתמש בהם, אז הם לא אסורים בהנאה. אז רק מקום אחד כתוב בתורה, רק תרומת הדשן כתוב שנעשה מצוותו ויש בו מעילה. נלמד את זה לכל התורה כולה שנעשית מצוותו ויש מעילה. מהי כאלה מימר? ענה גמר שמדה ותרומת הדשן ועגלה הערופה, עשינו מה שהשם אומר ובכל זאת אסור ליהנות מהעגלה הערופה. שני כתובים ימין כאחד, כל שני כתובים ימין כאחד הם מלמדים. אומרת הגמר, נכן למד אמר מלמדים, למד אמר מלמדים, מהי כאלה מימר? יש מן דמר שסובר ששני כתובים ימין כאחד זה עדיין לא ראיה. קורה שיש לתורה סיבה לכתוב פעמיים.
רק אם יהיה כתוב שלוש פעמים מה זה לא מלמד. אומרת הגמרא, גם למען דאמר ששתי פעמים זה לא ראיה, אבל תרי מיעוט הכתיבה ושמו או ערופו. כתוב עגלה הערופה זו ולא אחרת, ושמו לזה ולא לאחרת, ושמו אצל המזבח. מזה אני לומד סך הכל שהסברה נשארת שכל דבר, אין לך דבר שנעשה את מצוותו ויש בו מילה. האם מצאתי בתורה? מצאתי את זה פעמיים, ופעמיים זה סימן שרק שם ולא יותר, אין מלמדים. גם למען דבר שפעמיים מלמדים, אבל כשיש מיעוט באותו דבר, התורה אומרת פה אמרתי לך ולא מקומות אחרים, ובשתיהם יש מיעוט, פה כתוב ושמו אותו ולא אחר, שכתוב הערופה ולא אחר. נשאלת השאלה, למה היינו צריכים שלוש פסוקים להראות שבדם אין בו מעילה? לכם לחפר והוא. יענת לא עושה קרואה בדם, למה לי? אומרת הגמרא, אחד לימות אמינו איסר, אחד לימות אמימיל, אחד לימות אמיתומה. שלושת הדינים הללו לא נוהגים בדם. דם לא מקבל תומה, דם נויסר, מי ששוטה אותו לא עובר על איסור נויסר, בדם לא נוהג פיג ומעילה. תומה, נויסר ומעילה, אבל פיגול גם לא נוהג בדם ולא צריך על זה פסוק, אבל מפיגול לא צריך קרוא. למה? לא צריך לימוד קרוא. דתנן כל שיש לו מתירים בין לאדם ואין למזבח חייבים עליו משום פיגול, ודם עצמו מתירו. יש כלל, המתיר עצמו לא מתפגל, מתפגל דבר שמותר על ידי המתיר. דהיינו, אדם, מחשבה בדם מפגלת את הקורבן, אבל אדם עצמו שהוא המתיר הוא לא מתפגל. הקומץ יכול לפגל את המנחה, המנחה מפוגלת, הקומץ עצמו אין בו איסור פיגול. ממילא זה אנחנו לומדים מהלכה אחרת, הלכות שאין פיגול במתיר, ולא צריך על זה פסוק מיוחד.